אני נותנת בקיץ, אני נותנת להם מתנה, אני אומרת, עבדנו. כי בשנה הראשונה של מורה מתחיל, אז הוא חי מיום ליום, משיעור לשיעור, אין לו את היכולת לראות את השלם. אבל מורים שכבר יודעים שהם ילמדו בשנה הבאה כיתה, ויש להם מערכת מסודרת, אז בקיץ אנחנו קובעים 3-4 ימים, ואז אנחנו בונים, כל אחד בונה לעצמו אתר, אני מלמדת אותם את הכלי הזה, שישרת אותם מעבר לזה שהם מגיעים לבית הספר, ואז הם לגמרי, זאת אומרת, זה גם סוג של כרטיס ביקור עבורם, כי הם כבר באים עם תפיסה ועם יכולת לבניית אתר. קורס אחר שאני מלמדת זה שילוב המחשב בגן. אז זה המחשב, לכאורה המחשב הוא המרכז. אבל שוב פעם אני לוקחת את זה למקום של התהליך. אני בהתחלה מושיבה אותם, ממש מושיבה אותם מול, אומרת להם, תפתחו רק את הצייר, והיום הצייר הוא מדהים, ציוון מים, ציוון גוש. הוא באמת מדהים. תשימו אוזניות ואני שמה להם גבולות. אחד הדברים שמאוד חשוב לי זה התפקיד שלנו כמחנכים, כי הסביבה, אנחנו לא נצליח להדוף אותה ולא נצליח גם להשיג אותה. אבל בתפיסה אנחנו יכולים להביא הרבה דברים. הדברים שלנו הם תהליכים, הם אופן עבודה. הילדים כל הזמן רגילים להוציא שפנים מהכובע, מה עוד, מה עוד, מה עוד. אוקיי, הבנתי את הצייר, מה עוד? הבנתי את הכלי הזה, מה עוד? אני ממש, לסטודנטים, אני נותנת, אוקיי, היום אתם מציירים רק בעיקרון, שימו לכם אוזניות, תשמעו מוזיקה, ותיכנסו לתהליך, תיכנסו לחוויה. עכשיו, זה משהו שהוא שובר להם, שהם בשוק, זה מתחיל בשוק. כי מאוד, אני מאוד מאמינה בדרך, וגם אני מוכרחה לומר שבהתנסות, אני עושה את זה בבית ספר, בהתנדבות, ביום ראשון בבית ספר הדמוקרטי, אני עושה את אותו דבר עם ילדים מכיתות א' ב', וזה עובד, פשוט יוצא מן הכלל. זה גבולות, כי הגבולות, בזכות הגבולות אפשר לפתח יצירה. היצירה באה כשאני סוגרת. אחר כך כל פעם אני פותחת ואז הם משלבים את הדברים. הדבר הנוסף, וזה מתחבר למה שאמרת קודם ולדיון שהיה בתחילת הקורס, לכלי שאני הביא, חשוב לי, אני ממש מקפידה להשתמש רק בכלים קיימים. יש את הפאורפוינט. עכשיו, הם מפתחים לומדות. הם צריכים לפתח לומדות, וזה יצירתי ברמות שקשה, באמת קשה לתאר לאן הם מגיעים. הפאורפוינט לא נולד לפיתוח לומדות. זה לא הכלי, זאת לא המטרה. אבל אפשר לקחת אותו, להגיד, אוקיי, אני מסובב את משנה את נקודת המבט, ואז באמצעותו אפשר לעשות אסוס סודוק. יש לי באמת, אני אשמח להראות אם זה מעניין, אבל יש לי עשרות לומדות יצירתיות ועשירות, כאשר בשלב הזה הסטודנט יוצר קשר עם הידע הפדגוגי, הידע הפרופסיונלי, עם הטכנולוגיה. זה תמיד הולך ביחד, הוא צריך להגדיר את התלמיד שלו, הוא מפתח, הוא צריך להגדיר את הצרכים, הוא צריך לעשות את הכל, ובתוך זה הוא בונה את הלומדה. איפה, עם מה הוא בונה את הסודוק? עם הפאורפוינט. אני אראה לך, אני אשמח לו. אני יודעת שאפשר לעשות את זה במודל, במשחקים. לא במשחקים, בכלים, בגן אין מודל. בגן אין מודל, אבל אפשר לעשות. עכשיו, זה לא שילדים בגן, עכשיו, אני גם מרכזת את כל העבודות ביחד, ככה שיש להם מבחר מאוד גדול של עבודות, שהם לוקחים אותם, כי זה מותאם לצרכים של התלמידים, אורייני, קשר עין, של כל הדברים. זה המון חינוך מיוחד, המון דברים, באמת, יש לי אוסף אדיר. עכשיו הם לוקחים את זה לגן, הם לוקחים את זה לבית הספר, הם עושים עם זה דברים. אני אעצור כאן. לא, קחי נשימה. איזושהי סוגיה או משהו באמת שכרגע בתוך התהליך הזה מעסיקה אותך ואת חושבת אולי ללכת איתה קדימה. אני חשבתי, המיזם שאני חשבתי, זאת אומרת שוב פעם לקחת את הכל ביחד. וכיוון שאנחנו באמת, אני מאוד מאמינה במודלים, וכאילו לרכז, אני גם עברתי המון ניסיון ואני אוספת מפה המון דברים, ואנחנו פה גם קבוצה, רציתי לרכז את הכל באתר בעצם, אפשרויות שונות של הטמעת המחשב במערכת החינוך, כאילו לרכז... מודלים שונים של אפשרויות שונות, איך ללמד, לא אחת, אלא להראות שיש מגוון של אפשרויות. בדיוק. ולרכז את זה עם דוגמאות. גם סוגיות תפיסתיות אפילו. שונות, כן. עם הסוגיות התפיסתיות שלהם. אם אני לא מאמינה בכוח של האתר בעצם, זה גם אחד הניסיון מאוד חזק שיש לה.
אז לרכז את זה דרך האתר. כן, אני רוצה לרכז, לקחת את התפיסות השונות וכל מה שאנחנו שומעים פה, וכי פה יש הרבה דברים חדשים. לא ניקח את הכל, ניקח מה שמתאים. יופי.